שלום, שלום לכולם, צהריים טובים, צהריים טובים גם לכם משתתפי הפאנל. אייל, אני רוצה להתחיל איתך. בעצם המטרה העיקרית של הדיון זה האם השבת היא נכס כלכלי או נטל כלכלי. יש לי תחושה שיהיו כאן קצת חילוקי דעות. והדיון עד עכשיו, אייל, התמקד בעיקר בעבודה בשבת. למה לפעמים צריך להרחיב את המסחר? וכשאנחנו רואים את נתוני הפריון של המשק הישראלי, אנחנו יודעים הרי שאחת הבעיות הגדולות של המשק הישראלי היא פריון יותר נמוך. הנתונים האחרונים מדברים על 25% יותר נמוך יחסית לממוצע של ה-OECD, למרות ששעות העבודה בארץ הן יחסית רבות למדינות ה-OECD, ויש עכשיו את התפיסה שאומרת שיכול להיות שדווקא יש ערך כלכלי גדול ליום מנוחה, כי זה גורם לך להיות עובד אולי פורה יותר, יצירתי יותר. איפה אתה עומד בעניין הזה? לפני 5,700 שנה נתבע רעיון של שבעה ימים, ושבת וינפש. דרך אגב, זה יכול להיות גם שישה ימים, צריך לחשוב למה זה דווקא נעשה במחזוריות של שבעה ימים, זה לאו דווקא מותאם לשמש או לירח. מעמד הר סיני 3,500 שנה, מצוות המנוחה בשבת. מה שקרה בעולם זה שהעולם זז קדימה. אחרי שהוא אימץ את יום המנוחה השביעי, מאז המהפכה התעשייתית, הוא דה פקטו הוריד את שעות העבודה. הוא הבין את הערך הכלכלי של מנוחה. שעות העבודה ירדו, נוסף יום מנוחה, ועוד שהעם היהודי נשאר רחק מאחור. העם היהודי נשאר עם יום אחד, שהוא לא יום מנוחה. הוא יום חופשי. יום חופשי זה אומר שעושים בו סידורים, שעושים בו קניות. לפני כן היה פה את הדיון שהוא למעשה מאבק על משאבים. איך יראה יום השבת? זה מאבק על המשאב שהוא יום יחיד. אבל אמיתית אנחנו לא היינו צריכים להיות במצב הזה. הזכיר שי פירון שהוא הולך באנגליה וביום ראשון החנויות סגורות. בצדק זה צריך להיות כך. רק אצלנו זה צריך להיות הפוך. שבת הייתה צריכה להיות יום מנוחה, ויום ראשון היה צריך להיות יום חופשי. עכשיו, מה שקרה זה שהישראלי עובד שישה ימים בשבוע. לא, אבל עברנו לשבוע עבודה של חמישה ימים. יום שישי לא נהיה יום סידורי? לא עברנו. יום שישי הפך להיות יום שלוקחים את הילדים לבית ספר, מחזרים אותו מבית ספר ומתכוננים לשבת. זה לא יום, אף אחד לא תופס אותו, מקסימום שותים קפה בבית קפה בבוקר, אף אחד לא תופס אותו, לא בתור יום מנוחה, קצת יום סידורים, בקושי קניות, ונשארנו שהכל הנטל מוטל על השבת. עכשיו, היינו צריכים ללכת כבר לפני 20 שנה לאיפה שהעולם הולך, לא הלכנו, לפני 10 שנים סילבן שלום הניח הצעה לשבת ראשון, לפי דעתי הצעה מבריקה, היה קשה לאמץ אותה, אבל בעשר שנים האחרונות... אבל היית שם, אתה זוכר למה היה קשה לאמץ אותם. היה לחץ מאוד כבד מצד התעשיינים שאמרו, נכון. דווקא כשאתה עם פריון נמוך, אתה לא יכול לפגוע בעצמך עוד ובאמת, יותר. ובאמת נתניהו, כששמו לו ברירה בין כלכלה לבין יהדות, בחר בכלכלה, בסדר, לא, אני לא מופתע. אבל אמיתית, בעשר שנים האחרונות גם קרו שני דברים. כל העולם המערבי הוריד שעות עבודה, ובשנתיים האחרונות גילינו גם שאפשר לעבוד מהבית. זה עוד אירוע מאוד משמעותי שהוא אחד מהלקחים החשובים. וזה אומר שהפחד שהיה במדינת ישראל מזה, שלא באמת נעבור לשבוע עבודה של חמישה ימים, כי יום שישי אף פעם לא יהיה שבוע עבודה מלא במדינה, יום עבודה מלא, אלא נעבור במקרה הטוב לארבעה וחצי ימים או לארבעה ימים, הפחד הזה הוא לא כזה נכון. אפשר, אז אתה מה אומר? אפשר לייצר תוסיפו בישראל... את יום ראשון, אני, ואל תפחדו מההשפעות הכלכליות, כלומר, כל התעשיינים אומר, לא מבינים. אני אומר שני דברים. אחד, דרך אגב, מי שילך להיסטוריה, היה גם קרב על יום שישי. שעברו לשבוע עבודה ואמרו יום שישי, היה גם קרב על יום שישי. אבל אני אומר בהחלט, מדינת ישראל תהיה חייבת. זה יקרה. אם לא בעשר שנים הקרובות, ב-20 שנה הקרובות. אני מבטיח לילדים שלי שבזמנם זה יקרה. אנחנו נעבור לשבת ראשון, זה רק שאלה של זמן. העולם המערבי מבין את ערך הפנאי, שהוא ערך הולך וגדל, והוא חלק מהמהפכה התעשייתית. בסוף יש מכונות שמחליפות את בני האדם בהרבה מאוד דברים. העצומה האנושית היא הרבה פחות דרמטית בייצור העולמי.
ואנחנו נתאים את עצמנו לעולם. לא יכול להיות ש... אני לא אקח דוגמה מצרפת, אבל לא יכול להיות שמערב אירופה הולכת לשבוע עבודה של 30 שעות, 32 שעות, ואנחנו נהיה בהרבה... אז רגע, אז אני עוצרת אותך כדי לצרף את אלונה לדיון. אלונה, איפה את? בדיון הזה את גם רואה יתרונות אחרים שפעם לא ידענו לקמת אותם בכסף, כמו יתרונות סביבתיים. היום אנחנו כן יודעים שאפשר לקמת אותם בכסף. קודם כל אנחנו יודעים באמת שאפשר לכמת יתרונות סביבתיים וכסף, וזה לא רק הנושא של ירוק, זה באמת גם נושא של פנאי ושל היעדר שחיקה של עובדים, וזה לא הקונספט היחיד שקיים ביהדות ולוקח לנו זמן להבין את מהותו. שנת שמיטה היא גם קונספט שיש בו ירוק, ולוקח לנו כל כך הרבה זמן להבין שהדברים האלה ניתנו לנו מראש. אני חייתי שנה בצרפת, אני ראיתי מדינה שיש לה את הפריון הכי גבוה לנפש, לפחות בזמנו ולשעת עבודה. חלום, אני, זאת אומרת, זה פשוט מדהים מה שאנשים האלה מסוגלים לעשות עם הרבה פחות שעות עבודה מאיתנו. לי נדמה, ופה אני עושה איזה חיבור בין הפאנל הקודם של התקשורת לפאנל של הכלכלה, שגם התקשורת יכלה לשחק פה תפקיד יותר טוב בעידוד הדבר הזה, והסיבה שהיא לא מעודדת את זה היא בגלל איזשהו זיקת אי-יהדות. שאגב, בין כתבי האקלים, נגיד, לבין... מה, שכלומר, אנחנו העיתונאים לא מספיק מרגישים שייכים, או לא מספיק מרגישים שיש חשיבות ליום מנוחה שבועי? כי אני כל כך חוששת כבר להיכנס בעיתונאים, אז אני אגיד את זה, חלילה, חלילה, עיתונאים כבודם הוא באמת הכי גבוה שיש, אבל... אז אני אלך לאבא שלי, שהוא פחות זה. הוא חילונים מהחילונים הכי קשים, וכשהייתי ילדה ורציתי לצום ביום כיפור, אמר לי, תבחרי יום אחר. למה את חייבת דווקא? זה החבר'ה שכאילו הדור שני לשואה, הם התנהגו בצורה משונה. אני לא מבינה את הקונספט הזה, וכן, אני חושבת שהגישה המשונה הזאת של אבא שלי, שעוד אפשר היה להגיד שזה דור שני וזה, היא נמצאת היום בעיתונות. אוקיי, אולי אנחנו יודעים שאנחנו בכל מקרה עובדים 7 ימים בשבוע, ואנחנו צריכים גם לשדר בשישי שבת וגם להוציא עיתונים, אבל בסדר, עוד אפשר לפתח את הדיון הזה לעוד הרבה כיוונים, אבל את אומרת מה? את לגמרי עם אייל. אני לגמרי עם אייל, אני חושבת שהפריון יסתדר, אני חושבת שהוא יתאים את עצמו למדינות מערב אירופה, הוא יגדל, סביבות הרצון תגדל, השחיקה תרד, ההשלכות הכלכליות של הדבר הזה הן עצומות. אבל את יוצאת מתוך נקודת הנחה, ושניכם אולי יוצאים מתוך נקודת הנחה, שהבעיה בפריון יכולה להיפטר בגלל העניין הזה, אבל יש כלכלנים רבים וטובים אחרים שחושבים שהבעיה בפריון נובעת מדברים אחרים, מרמת חינוך לא מספיק טובה, מהפקקים בכבישים, מרגולציה מאוד כבדה, כלומר שהפתרונות לא נמצאים ביותר פנאי לעובד, אלא בסיבות כלכליות אחרות. קודם כל זה שילוב, הדברים, זאת אומרת, אין סיבה אחת לבעיית הפריון. אנחנו, יוג'ין ואני לפחות חולקים את התפיסה שבעיית האמון בישראל גוררת גם בעיית פריון, יש הרבה סוגיות. אני לא חושבת שסוגיית הפנאי, ואכן הכלכלה עדיין צריכה להשלים פערים של תמחור, תמחור של מה המשמעות של שעת פנאי, מה המשמעות של שחיקה לעובדים, מה המשמעות של שחיקה בכבישים, אבל ככל שהכלכלה, גם אם היא לא תצליח לחמת את זה, אנחנו כולנו מבינים את ההשפעה של זה, וגם מערכות העיתונים יכולות, וגם מערכות הטלוויזיה יכולות להשתנות ולהתאים את עצמם, באמת לא יקרה שום דבר. פרופסור... פרופסור קנדל, יש לי כאן תחושה שיותר מדי מסכימים בפאנל הזה, אז בוא קצת נריב. זה התפקיד שלי, קודם כל, אבל אני קנדל, אני לא קנדל. קודם כל אני רוצה להגיד שמה שקורה פה זה מאוד מאוד מרגש, ואני מאוד מתחבר לרעיון לחבר את עם ישראל מסביב לערכים יהודיים, אני מאוד מאוד בעד, ואני חושב שיש פה בפירוש, כולם מסכימים ש... דרך אגב, אין סתירה בין שעות עבודה גדולות לפריון גבוה, כי יש צורה יורדת לשעות נוספות, אז כמה שאתה עובד יותר ככה, פריון בממוצע שלך, הוא יותר נמוך. אבל יש פה שתי כלכלות, באחד מהם הפריון פי שניים יותר גבוה מהשנייה, אז יכול להיות שזה לא... מה שמאחד בינינו לא יכול להסביר את ההבדלים כל כך גדולים בינינו. אז כמובן שאיזשהו תיאום בין האנשים למנוחה,
וכל הנושא של התנתקות מהדברים האלה שיש לנו לכולנו בכיסים, זה דבר טוב ויכול להוביל ליותר יצירתיות ופריון וכן הלאה. הבעיה היא שבאימפלמנטציה הדברים קצת משתבשים, ולא רק שהם משתבשים, אלא אנחנו הרבה פעמים הולכים לפתרונות שנראים לנו סבירים. אני במקרה, הרעיון של סילבן שלום, במקרה ראש הממשלה הטיל עליי להיות יושב ראש של ועדה שחקרה את כל הנושא הזה 8 חודשים. מצאנו את האשם. וכן, אני, זאת אומרת, אני לא זוכר שהיה לי לחץ של, עלינו של תעשיינים. התעשיינים באו, הביאו את הדעות שלהם, כמו משרד הביטחון, כמו משרד הבריאות, כמו משרד החינוך, כמו רשויות מקומיות, ודרך אגב, המתנגדים הכי חזקים של הדבר הזה הייתה דווקא החברה החרדית. וכמה שאתה יותר דתי, ככה ההתנגדות למעבר הזה גדלה. אבל אנחנו הראינו שאנחנו שונים מאנגליה. כי אצלנו השבת היא מפעילה מגבלה על כל המשק ביום שישי. ולכן בחורף, אתה צריך להגיע הביתה ב-2 בצהריים כדי להתחיל שבת ב-3, וזה הופך את זה לבלתי אפשרי לעבוד ביום שישי. זאת אומרת, אנחנו פשוט עשינו אפילו מודל כל כך קטן של תחבורה. מה צריך לקרות בתחבורה כדי שאנשים יוכלו להגיע ב-2 בצהריים, כל האוכלוסייה שביום רגיל מתפזרת מ-12 עד 8 בערב שמגיעה הביתה, פה יגיעו תוך שעתיים, זה בלתי אפשרי. ולכן מה שזה היה גורם לכך שחלק מהאנשים היו עובדים ביום שישי, חלק מהאנשים היו עובדים ביום ראשון, כי אתה לא יכול להכריח אנשים לא לעבוד ביום ראשון, אין יכולת לעשות כזה דבר, כי זה חופש העיסוק, ואז פרדוקסלית, פגיעה בשבת הייתה גדלה. למה? כי מה שמעניין אותך בשבת, אתה צריך יום משותף לשני בני זוג, משותף שהם לא עובדים. וזה היה מוריד את אחוז הזוגות ששני בני זוג היו ביחד, שהיה להם יומיים ביחד לא עובדים. אפשר להגיד בציניות שאולי בהמשך זה היה מוריד את אחוזי הגירושים. אם היה להם פחות זמן ביחד, אבל זה רק הערה צינית שלי. אולי זאת התרומה העיקרית של ההצעה של אייל, אבל לצערנו זה במדינת ישראל עם המגבלות של יום שישי, זה לצערנו בלתי אפשרי. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר לעשות דברים מסביב לשבת שיתרמו לכלכלה, אבל הגישה צריכה להיות הרבה יותר עדינה, היא צריכה להיות ניואנסט שברגע שאנחנו, למשל, אלונה דיברה על זה ששבת יכולה להיות נושא שמקדם איכות סביבה. 300 מכוניות שנוסעות לים במקום אוטובוס אחד, או שני אוטובוסים, פוגעות באיכות סביבה, לא, ודרך אגב גם מחללות שבת הרבה יותר. אבל השאלה, אני כן רוצה להקשות עליך קצת, אם כשאתם עשיתם את כל החישובים ואת עבודת המטה הזאת, עד כמה באמת חשבתם על עניינים שנשמעים לנו מאוד אמורפיים ורגשיים, אבל כמו שאמרה אלונה, אפשר כבר עכשיו להתחיל לחמת אותם יותר, זה הכיוון שהכלכלה הולכת אליהם. כמו למשל שעות מנוחה אמיתיות של העובד, כמו למשל הסיפוק הרגשי מלהיות יותר זמן עם המשפחה שלך, מלהיות פחות מחובר למייל ודברים מהסוג הזה. אז זה לא, אבל זה לא קשור לסוגיה של שבת או לסוגיה האם אתה עובד ביום שישי או אתה עובד ביום ראשון. לא, אבל אם יש לך יותר שעות זה, מנוחה. לא, זה בדיוק אחד הדברים שהוועדה שלנו אמרה, שיש בישראל, ישראל סיינית, באחד בימי עבודה בשנה, ושתיים בפער בין חופשות של ילדים לבין חופשות של ההורים. שזאת הייתה סוגיה שכמעט כל מי שדיבר איתנו העלה את זה, ובאמת אנחנו הסתכלנו ויש פערים אדירים. ולכן הצענו בעצם שיש 6 פעמים בשנה, יהיו בעצם ויקנדים ארוכים, שיתחיל ביום חמישי בערב ויגמר ביום שני בבוקר, ולכן, וזה ייתן בעצם איזשהו פער, כאשר מערכת החינוך תעבוד יותר שעות בקיץ. אנחנו, אין שום היגיון להתחיל שנת לימודים לפני החגים, זה ממש לא הגיוני.
במקום זה אפשר להזיז אותה לתוך יולי, היום יש כבר לכולם כמעט מזגנים. בהצלחה עם ארגוני המורים. זה משהו אחר, אבל אם אתם אומרים מה אופטימלי, אז... אז אני רוצה רגע לחזור אליך, אייל, ואני לוקחת בפרופסור קנדל שני דברים. דבר אחד, הוא אומר, חברים, בדקנו את זה. עשינו כאן עבודת מתה רצינית, ואנחנו לא אנגליה, כי יש לנו את השבת שנכנסת, במיוחד בחורף נכנסת מוקדם. ודבר שני שאני גם לוקחת מתחילת הדברים שלך, זה שיש כאן בעצם שתי כלכלות, וכשאנחנו מדברים על מעבר, על קיצור נוסף של שבוע עבודה, וכשעכשיו מדברים גם בעולם על מעבר לארבעה ימי עבודה, אנחנו אולי בעיקר רואים מולנו את תעשיית ההייטק, ולא רואים את התעשיות האחרות. א', בדיוק להפך, אני חושב שמי... יש לך שם מגבלת ייצור מאוד מאוד משמעותית, אם שבת נכנסת לך בשעה ארבע. שנייה, נדבר תכף על השבת. מי שסובל בעיקר משעות עבודה ארוכות, לא מבחירה. כי בהייטק הרבה פעמים זה מבחירה, אלא אם כן זה חבר'ה צעירים, וגם הם מתחילים בעשר, אז לכן זה נגרר אל תוך הערב. אבל מי שסובל משעות עבודה ארוכות, זה דווקא עובדי הכפיים, ודווקא שם קביעה של המדינה, היא תהיה כזאת שתקצר את ימי העבודה. גם צריך לזכור שחלק גדול מהם זה לא רק תעשייה, זה שירותים. וברגע שהשירותים סגורים ביום ראשון, אבל אייל, בסוף אתה צריך להקים כאן גם, להמשיך לתפעל מערך ייצור. תראה, אתה יודע מה, נתת לך את הדוגמה הכי פשוטה, תראה רק מה קרה עם אספקת החלב בחודש החגים. בסוף אתה צריך גם... עולם הייצור במדינת ישראל... אספקה סדירה וייצור ברור. צריך להגיד את האמת, עולם הייצור במדינת ישראל, חלקו בכלכלה, הוא נמוך יחסית, והוא לא כזה שהמעבר והשלט השעות מ-4.5 ימים ל-4.5 ימים, זה ישנה אם תוסיפי עוד חצי שעה ביום. אבל אני חושב שהוויכוח בינינו, ועם כל כמה שאני אוהב את יוג'ין ואנחנו חברים ותיקים, הוויכוח בינינו הוא ערכי. תכף ניגע בבעיה הפרקטית, אבל הוויכוח הוא ערכי. אני מאמין שכל השיח פה על השבת לא יוכל לצאת לפועל כל זמן שתהיה תחרות, וכמה שבועז ביסמוט ינסה לעטוף אותה יפה, תחרות בין היום החופשי ליום המנוחה. בסוף, אנשים ירצו ביום החופשי לעשות סידורים, לעשות קניות, לעשות דברים כאלה ואחרים, שהם לא מתאפשרים להם ביום מנוחה. ואם מדינת ישראל רוצה להקנות צוויון לשבת של יום מנוחה, היא חייבת לאפשר יום חופשי. יום מנוחה, אבל שבו יתאפשרו בילויים. יתאפשר הכל. בילויים, אבל לא מסחר? בילויים, אבל לא מסחר. בילויים ולא מסחר. גם גביזון עם תחבורה ציבורית מוגבלת. תחבורה ציבורית בין עירונית, ובתמורה כל המסחר ייפסק ויעבור ליום ראשון. אגב, לא בתור יום מלא, גם זה צריך לאמץ את המודלים האירופאים והאמריקאים. אבל עובדי המסחר יעבדו. ועובדי המסחר יעבדו ויקבלו בתמורה ימים אחרים. אבל כן, בהחלט, אז יהיה אפשר לדבר במדינת ישראל על שבת כיום מיוחד. כל זמן ששני הדברים הללו מתאגדים, אז זה לא יקרה. עכשיו, אני מוכן לשלם הרבה מאוד בשביל זה. בזמנו סטנלי פישר, שאם דיברנו על מאחורי הקלעים, אחד מהאנשים שלא אהב את הרעיון, אמר לי, תקשיב, זה ירידה של 2% בתוצר. אמרתי לו, אבל סטנלי, זה יהיה חד פעמי. אנחנו משם נרד ומשם נעלה חזרה. אז צריך לראות את זה גם ככה. אבל... דבר נוסף, לגבי הבעיות הפרקטיות, אני, כיוון שקראתי את הדוח של יוג'ין, למה אמרתי שהשנתיים האחרונות לימדו אותנו דברים? כל הרעיון של עולם העבודה, שאומר שאנשים צריכים להגיע ולהתפזר וכדומה, הוא כבר, אנחנו מבינים שהעולם משתנה. כלומר, אנחנו נגלה שאם נעביר את מדינת ישראל ל4.5 ימים, יום שישי יהפוך להיות יום של הישיבות זום וכו'. הפיזור יהיה רק של אותם אלה שצריכים להגיע פיזית למקום העבודה. אנחנו נגלה שיום שישי הפך להיות ליום אחר. אנחנו חייבים לצאת מהקופסה הזאת וחייבים לבוא עם בשורה חדשה. עם ישראל, אני אחזור, לא יכול לקפוא במקום כבר 3,500 שנה. אז אני רוצה, אלונה, לחזור אלייך. אז זה טוב ויפה שאנחנו מנהלים את הדיון בפאנלים מהסוג הזה, אבל אנחנו הרי מכירים בסוף גם את המציאות הפוליטית וגם את המציאות הפרקטית, ולכולם נוח עם הסטטוס קבוע הזה של מדיניות היא החלטה. ואת חושבת שיש בבית סיכוי לשינוי? אני אלך ברשותך בכלל לשאלה של האם יום שבת הוא יום חופשי או יום מנוחה לחלק מאוד גדול מהאנשים בישראל. אני הייתי הרבה שנים במגזר הפיננסי ובמגזר נותני שירותים, מבקשים מאיתנו תמיד להגיש עבודות ביום ראשון ללקוח,
אתה יכול לשכוח מהשבת שלך רוב הזמן, כל מי שעובד בשירותים וסרוויסס שהם כאילו בהיי פרופייל כאלה, מכירים את זה, כל מי שמכיר את זה, עובד עם אינבסטמנט בנקינג מכיר את זה. האמירה פה היא בחזקת אספמיה מבחינתי, כי אני עוד בעולם שיש חוסר כבוד לשבת, ויוג'ין, זה לא כל כך קשור בעיניי לתחבורה הציבורית ולהסכם גביזון, אפשר לעשות את שני הדברים האלה במקביל. זה ברור שצריך גם פתרונות במקומות שאין בהם ברירה, ועדיף תחבורה ציבורית על פני 300 מכוניות, וגם עדיף על פני נהגים שיקורים בבוקר. אבל יש משהו שהוא שאלה של אווירה, שאלה של גישה, גם אם לא עושים שינוי בחוק, לא כולם פה הם עובדי ייצור, לא כל דבר דורש כל כך הרבה תשומות, יש פה איזה זילות, גם ביום החופשי הזה, או יום המנוחה הזה, הזילות בעיניי, בצד החילוני, היא זילות קשה. אגב, אני פה בעלת עסק, זאת אומרת, אני יכולה להגיד ש... בעל עסק צריך לעשות הרבה מאמצים כדי לא לעבוד בשבת, וכדי שעובדיו לא יעבדו בשבת. הוא יכול לעשות את זה, הוויתור הוא לא כזה נורא. אני פשוט לא רואה הרבה מחבריי לעבודה, לא מדברת על עיתונות, אלא בכלל. כאילו, בעלי עסקים, המקומות האלה שבהם אפשר לעשות שינויים. זה אפילו עוד לפני 4.5 ימי עבודה, 4 ימי עבודה, לא מכבדים פה את היום האחד. יוג'ין, אז אומר כאן אייל, אני מוכן לשינוי הזה, אני מוכן גם לשלם עליו. אני חושב שבטווח הקצר, סטני פישר אמרת, ירידה של 2% בתוצר, לדעתו זה רק לטווח קצר, ואחר כך נחזור לצמוח באותו קצב. מסכים? לא, אני לא בטוח שאני עברתי מה שאני רציתי להגיד. קודם כל, אני עוד פעם אומר את הדבר הבא. אפשר להורות במדינת ישראל, בגץ אישר את החוק, ששבת אתה יכול לחייב חברה לתת חופש בשבת. אתה לא יכול לחייב חברה בישראל לתת חופש ביום ראשון, ביום שישי, ביום שלישי אחר הצהריים. לא, אתה יכול גם לשנות חקיקה. לא, אתה לא יכול, זאת אומרת, יש חוק יסוד של חופש העיסוק. אני יכול, שני אנשים שמחליטים שהם רוצים לעבוד ביום שישי בבוקר, או ביום ראשון אחר הצהריים, יכולים לעשות את זה, ואני קשה לי להאמין שהבגץ יאפשר חוק שמונע ממני לעבוד דווקא ביום ראשון. לא ברור לי למה. אבל אם אני אגיע עם החקיקה של שבוע עבודה יותר מקוצר, זה לא אפשר? לא, יותר מקוצר. אם שבוע עבודה יורד ל4 ימים, אין לי שום ויכוח עם אייל, זה ברור שזה צריך להיות יום ראשון. דרך אגב, יש יתרון לישראל משמעותי בהספקת שירותים דווקא לחול, בגלל שאנחנו עובדים ביום ראשון, והעולם לא עובד, כי אנחנו בעצם מכינים הרבה דברים, יש גם בהייטק יש את זה, גם בכל מיני העסקת, למשל העסקת חרדים, יש מלא חרדיות שמועסקות על ידי חברות, שנותנות שירות למחורת בבוקר גם בהפרשי שעות, יש לזה גם יתרון. אבל מה שאני אמרתי, אולי לא הבהרתי את זה. אם אנחנו נעביר היום בתנאים של היום, באותם שעות או אפילו בקצת פחות שעות, את האפשרות לחופש או ביום שישי או ביום ראשון, פחות זוגות יהיה להם יום משותף חופשי, ולכן רק שבת יהיה יום משותף חופשי שלהם, ולכן יותר זוגות ירצו לעשות שופינג בשבת, לא פחות. זאת בדיוק המסקנה, וזאת תוצאה סטטיסטית מאוד מאוד פשוטה. אין פה שום דבר ערכי. אני לא אומר שזה, יש לי איזשהו ערך. אני באתי לגמרי טאבולה ראסה לנושא הזה, כמו כל חברי הוועדה, חוץ מנציגה של סילבן שלום, ששם הייתה אידיאולוגיה. אבל... רגע, אבל אתה לא מדבר על בחירה, אתה מדבר על בנוסף, לא? א', אני מדבר על בנוסף, ב', טוב, זה חושף ויכוח נוסף. אני לא חושב שאת הערכים במדינת ישראל בגץ קובע. אני חושב שהציבור קובע באמצעות נציגיו, וכמו שאת שאלת, אם מדינת ישראל תחליט בכנסת ששבת ראשון הופך להיות סוף שבוע, זה הופך להיות סוף שבוע, נקודה. זה לא תוך לדיון משפטי. לא ברור לי איך אתה, באף מדינה היום, למשל, בן אדם לא יכול בארצות הברית לבוא ולהגיד, אני שומר שבת, אתם חייבים לתת לי לא לעבוד בשבת.
למרות שאני יהודי שומר מצוות, אומרים, תשמעו, תבחר עבודה אחרת. זה יהיה מאוד קשה לפי דעתי להתערב בלי סיבה שיש לה איזשהו ערך. ליום ראשון אין ערך במדינת ישראל. ולכן אני לא רואה שזה קורה, וזה מה שגם חוות דעת שאנחנו קיבלנו כוועדה. ככל שיוג'ין מדבר, מתחיל למצוא חן בעיניי הרעיון הזה של השישי וראשון בנפרד. אני חושבת שמה שהיה הבדיחה מתחיל לראות פה כפטנט. איך פסלתם את זה בכלל? זה נראה לי מבריק. טיפול זוגי בחסות הממשלה, כן. משפט סיכום שלך, אייל? אני חושב ששני דברים. אנחנו צריכים לקחת את זה שאזרחי מדינת ישראל עובדים יותר מדי, ואנחנו צריכים לקבל את זה שכל זמן שאנחנו נוחז בשבת, כל אחד מכיוון אחר, וזה יאמר כולה שלי, וזה יאמר כולה שלי, אנחנו נמשיך לריב על משהו שהיה צריך להיות בעיניי בקונצנזוס הלאומי, ובשביל לפתור את זה אנחנו צריכים לפרוץ מסגרות. אלונה? שואלת אותך, קרן, לתקשורת יש תפקיד בזה? כשרואים אתכם... אני חושבת שכן, אבל את יודעת, יש לה כל כך הרבה דברים שנראים שקודמים לזה בסדר העדיפויות, ובסוף אנחנו גם הרבה פעמים רודפים אחרי האחרוניקה. זאת האמת. אני לגמרי מסכים עם אייל שזה נושא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שיש פה, יש פה הרבה מה לעשות, ואני חושב שזו התחלה של התהליך. מסכים גם אבל בעניין של אחרי השנה וחצי האחרונות, יש כאן שינוי גם ב-state of mind? לא, פה אני לא כך מסכים, כי לפי כל הערכות, פחות מ-20% מהעובדים יוכלו לעבוד ברימוט, יהיו כל מיני מודלים היברידיים, אבל זה לא אותם אנשי כפיים שיוכלו לעבוד, לעשות זומים לרצפת ייצור שלהם. זה לא יקרה, וגם לא עובדי קופת חולים, וגם לא עובדי בנקים וכן הלאה. אז לכן, אני חושב שיש פה הרבה מאוד שינויים. מה שאני רק אומר, שהעבודה פה היא הרבה יותר עם ניואנסים, הרבה יותר על בנייה של קונסנזוס, הרבה יותר education, הרבה יותר חינוך, וכיוון של חקיקה שכופה על חלק מהאוכלוסייה ערכים של חלק אחר של האוכלוסייה באינטרפרטציה של הערכים, הוא מאוד בעייתי, כי הוא רק יביא לעוד יותר פירוד בעם. פרופסור יוג'ין קנדל, אלונה ברון, אייל גבאי, תודה רבה לכם.